בליבו של עמק יזרעאל, על פרשת דרכים מרכזית, שוכנת בירת העמק, עפולה. עפולה נוסדה בשנת 1925 על ידי קרן אמריקנית ציונית לפיתוח הארץ. חזונם של המייסדים היה הקמת עיר שתשמש עוגן ומרכז אורבני ליישובי העמק ולתושביו. עפולה תוכננה על ידי האדריכל הידוע ריקרד קאופמן כעיר גנים אשר תיתן שירותים לחקלאי האזור ותאכלס אנשים שיפתחו את התעשייה ויעבדו בה. החל משנותיה הראשונות ועד לימינו, קולטת עפולה אלפי עולים משלל תפוצות ישראל בהצלחה מרובה, וכיום מתגוררים בעיר כ-46,000 תושבים. בימים אלה עפולה מצויה בתנופה אדירה של בניית שכונות חדשות בתכנון קהילתי אקולוגי. תשומת לב מיוחדת מוקדשת לחזות העיר ולפיתוח שטחים ציבוריים לרווחת התושבים, ועל כך זוכה עפולה במשך כמה שנים ברציפות ב5 כוכבי יופי מטעם המועצה לישראל יפה. מערכת החינוך בעפולה רואה בשיפור הישגי התלמידים ערך ראשון במעלה. בשנים האחרונות אחוז הזכאים לבגרות עלה ב-20%, על פי החזון שאין מוותרים לאף תלמיד ואין מוותרים על אף תלמיד. כמו כן, מספקת מערכת החינוך מגוון שירותים לכלל הקהילה, גני ילדים ובתי ספר יסודיים ועל יסודיים, חדשניים ומתוקשבים. נוסף על כך שמה העיר דגש על החינוך הערכי, דבר הבא לידי ביטוי במשלחות עירוניות לפולין, במיזם הזיכרון לחללי העיר, בטקסי סיום בירושלים ובמערכת התנדבותית ענפה. עפולה מתגאה בשיעור גבוה של מתגייסים לשירות איכותי בצה"ל. כבירת העמק, עפולה מהווה מוקד איכותי של תרבות, בילוי ופנאי, מגוון עשיר של תיאטראות, קונצרטים, תזמורות נוער, מקהלות וחבורות זמר. לצד אלה פועלים מרכזים קהילתיים, ספריות ממוחשבות, פארק עירוני מהגדולים בארץ, מסלולי הליכה ואופניים, קאנטרי קלאב וקתדרה לגיל הזהב, הזוכה לשבחים רבים. לאורך השנה נהנים התושבים מאירועי תרבות חינמים, ובכל המועד סוכות מתקיים פסטיבל שילובים, הכולל הופעות מוזיקה מגוונות. תחום הספורט בעיר מתפתח בקצב מואץ וזוכה להישגים מרשימים. קבוצת האתלטיקה זכתה באליפות הארץ בריצות למרחקים ארוכים, לבוגרים ולצעירים. וקבוצות הכדורגל והכדורסל פועלות במסגרות הארציות ונהנות מקהל אוהדים גדול. בדרכה להיות עיר ירוקה נכנסה עפולה לתהליך יסודי ורחב של מחזור. ברחבי העיר הותקנו פחים מוטמנים, ורוב בתי האב בעיר מפרידים סוגי אשפה. עפולה היום מהווה מרכז חינוכי, תרבותי, כלכלי, מדעי ורפואי לכל תושבי העמק, ומציעה לתושביה איכות חיים גבוהה, מערכת חינוך משובחת, אזורי קניות ובילוי, מסעדות ובתי קפה רבים, המוסיפים לחיי התרבות והקהילה התוססים. יש כאן תנופה וחדשנות שמסרטטות את העתיד.